טכני. יש עוד חודש. מחפשים את ציון הרבנית דבורה לאה. תמימים פה עם פנסים. באישון ליל. חסדו, קולט. דבורה לאה. אישה צעירה, בסך הכל בת 26 ואימא לילד בן 3. דבורה לאה הייתה אישה מיוחדת במינה, צדקת, למדנית ומעמיקה, והיה לה קשר מאוד קרוב ומיוחד עם אביה. סיפר רבי שניאור זלמן לביתו כי גברו עליו קטרוגים קשים, והוא מרגיש שהגיע איתו. הוא שיתף אותה בדאגתו הגדולה לעתידה של תנועת החסידות שרק עכשיו התחילה לפרוח. דבורה לאה קראה לי 3 מגדולי החסידים וביקשה מהם כי התחייבו למלא את הבקשה שהיא עומדת לבקש מהם. הם היססו, התייעצו ביניהם ולבסוף הסכימו. דבורה לאה אמרה להם כי 3 יהיו עכשיו בית דין, והיא מצהירה לפניהם שהחליטה לתת את חייה למען אביה כדי להציל את אילן החסידות. 3 החסידים הזדעזעו עד עמקי נשמתם ממשמע הדברים, אבל הם כבר התחייבו מראש למלא את בקשתה. בערב ראש השנה, אחרי תפילת מנחה, נכנסה דבורה לאה לבית המדרש הקטן, שבו ישבו בני הבית, כמה מזקני החסידים, ועסקו באמירת תהילים. היא ניגשה אל ארון הקודש, פתחה את דלתותיו והכריזה: אתם עדים, כי מול ספרי התורה אני מקבלת עליי בדעה צלולה ובשבועה, שאני, דבורה לאה בת סטרנה, מחליפה את אבי רבי שניאור זלמן בן רבקה, שהוא יישאר בחיים. למחרת ראש השנה, בצום גדליה, נפטרה דבורה לאה, כשהיא בדעה צלולה עד רגעה האחרון. הרבנית דבורה לאה, שמסרה את חייה למען אביה ולמען החסידות כולה, נטמנה בבית העלמין היהודי בעיר ליוז'נה. בנה צמח צדק היה עולה לקברה, ובהיותו שם נהג לשיר ניגון דבקות שהלחין ושמו ניגון השתתחות. הניגון הזה הוא אחד מהניגונים המכוונים. זאת אומרת, ניגונים שחיברו אדמו"רים על פי סודות קבליים ומכוונים לדברים עליונים ונשגבים. כששרים את הניגון, אי אפשר שלא להרגיש את הרעד המצמרר שהוא מעביר, ואת הכמיהה המתפרצת מבין צליליו אל היסוד. מספיק עם הצהרות, מספיק גם במסירות נפש. כמו שפעל את כל העניין של הנצחת החסידות בעולם, במסירות נפש מבקשים לפעול את הגאולה ואת ההתגלות של מלך המשיח דרך בריאת ממש. Wilde darf sich echt sein, wo der Rebischter die Quajochel muss geben, jeder reden und alle ihn. Ehrlich Jomim ist schon im Tevis und das, wo der Rebischter will haben nach der Ruach von Messias Nefesh Berchuhu, soll genug Messias Nefesh